שלום, בסרטון הזה אני אסביר איך אנחנו יוצרים את הפוסטר הנכון בקנווה מבחינת הדרישות שיש לנו בקנווה. זאת אומרת, איך אנחנו מוסיפים טקסט, איך אנחנו מוסיפים תמונה, איך אנחנו מוסיפים לוגו, הופכים אותו לשקוף, ואיך אנחנו כמובן מורידים בסופו של דבר את הפוסטר ל-PDF. אז אנחנו נתחיל מזה שאתם מקבלים במצגת את הקישור הבא, שהקישור הזה הוא הקישור שאותו אתם מעתיקים ומדביקים, או לוחצים עליו ומעתיקים ומדביקים אותו בגוגל. אוקיי, אז אני כרגע נמצאת פה בגוגל, ואני מדביקה את הקישור שקיבלתי ונכנסת אליו. מכיוון שזה קישור לצפייה בלבד, המטרה שלנו היא להוריד אותו. איך אנחנו בעצם מורידים את הקישור הזה? אז יש לנו פה, אין לנו אפשרות של עריכה, כמו שאתם רואים, אני אפילו לא מזוהה בתוך קנווה. אני לוחצת על View Only, על File, סליחה, ובפייל אני בוחרת על Make a Copy. אם הקנווה שלי בעברית, אז אני לוחצת על קובץ, ובתוך קובץ על צור עותק. אז לחצתי על Make a Copy, ואם אתם לא מזוהים בקנווה, אז כמובן שצריך להזדהות בתוך קנווה, ואני הגעתי למצב שאני יכולה לערוך, זה נמצא אצלי, אני רואה שכתוב פה עותק, זה אומר שיצרתי, אני יכולה לשים פה את השם שלי, לשנות את הכותרת אם אני לוחצת דאבל קליק וכותבת מה שאני רוצה, כדי שבאמת ידעו שזאת אני יצרתי אחרי שאני אוריד את זה, ואני מתחילה לעבוד. אז קודם כל אני בוחרת מה מתאים לי. יש לי את האפשרות הזאת, שכאן התמונה שלי היא לרוחב, ויש לי את האפשרות השנייה שהתמונה שלי היא לאורך, ותלוי כמובן מה צילמנו. אם צילמתי תמונה בפרספקטיבה של רוחב, אני אשתמש בפוסטר הראשון. אם אני צילמתי תמונה כזאת, אז אני אשתמש בפוסטר השני. נגיד והשתמשתי בפוסטר הראשון, אז כשאני עומדת על הפוסטר השני, אני לוחצת על מחק דף, והנה יש לנו פוסטר אחד בלבד. עכשיו בעצם אני מתחילה לערוך את הפוסטר הזה. ליצירת כותרת, אני פשוט לוחצת דאבל קליק על הכותרת, וכותרת כאן איזושהי כותרת מקורית, לפי הקריטריונים שכבר אמרנו, אז אנחנו אמרנו, נגיד אני רוצה כותרת, נחשו מה מסתתר מתחת לעלה. בסדר? עכשיו כמובן שיצא לי יותר מדי גדול, אז אני מסמנת את הכל ואני מקטינה פה את תחתיו, כדי שזה הכל יתאים לי. יש לי פה לוגו, אז אני לא רוצה שזה יעמוד על הלוגו, אני משנה את זה, והנה זאת הכותרת שלי. כאן אני שמה את התמונה, אז איך אנחנו בעצם מעלים תמונה? אנחנו צריכים ללכת פה בצד ימין להעלאות, אני לוחצת על העלאות, לוחצת על העלה קבצים, זה פותח לי איזשהו קובץ במחשב, לא משנה כרגע איזה קובץ אני רוצה, נגיד ואני לוקחת את הקובץ הזה, של האיש הזה, שזאת התמונה שצילמתי, והנה היא עולה פה בצד, וברגע שאני לוחצת קליק, אז התמונה הזאת מתווספת לי פה לפוסטר. אוקיי. ואז טוב, בחרתי כאן תמונה שהיא לאורך ולא לרוחב, אבל אני יכולה כמובן לשנות אותה ולסדר אותה ולעשות אותה בעצם כמו שאני בוחרת. אז הנה שיניתי כאן את התמונה, כמובן שזה לא מתאים, התמונה הזאת, אבל רק בשביל להראות איך אנחנו עושים, אז אמרנו העלאות, תעלה קובץ, בוחרת את הקובץ של התמונה מהמחשב, ומעלה אותו, לוחצת קליק, או שאני לוחצת וי ואז להוסיף אותו, ואני משתמשת בו. איפה שכתוב כאן תהיה תמונה, אני כמובן מוחקת, כי אין צורך בזה. אז ככה אנחנו בעצם העלינו תמונה. כאן אני כותבת את ההסבר המדעי, אני כותבת פה כל הסבר שאני רוצה, סתם אני אקח דוגמא, שמה את ההסבר המדעי שהכנתי מראש לפי כל הכללים שהחלטנו וכולי, של ההסבר המדעי, ואני שמה את זה פה. אוקיי? עכשיו, מכיוון שההסבר המדעי זה בכתב יותר מדי גדול ויש לי טקסט עוד ארוך, כמו שאפשר לראות, אז אני מסמנת את הכל, אני בחרתי קונטרול A ואני פשוט מקטינה את זה עד שזה יהיה בגודל שמתאים להכל, אני כמובן עוברת על הטקסט ורואה שזה מתאים. כאן אנחנו צריכים לשים את שם המורה, שם התלמידים, שם בית ספר ולוגו בית ספר, אז בשם המורה, שם התלמידים כמובן שאין בעיה, אנחנו פשוט כותבים גם את שם בית ספר. עכשיו אני רוצה רגע לדבר על לוגו בית הספר, אני אקח סתם לדוגמה את בית ספר גופנה, אוקיי? סתם אני לוקחת דוגמה לבית הספר, אני כותבת בגוגל בית ספר גופנה, ואני בוחרת בתמונות, ואני מחפשת את הלוגו של גופנה, והנה מצאתי את הלוגו של גופנה, אני לוחצת לחצן ימני, העתקת תמונה, חוזרת לקנווה שלי, אוקיי? וכאן אני מדביקה, אני עושה פשוט קונטרול V, ואני מדביקה את הלוגו. עכשיו, הלוגו שלי הוא עם רקע לבן, אם אני לא רוצה שהוא יהיה עם רקע לבן, כמובן אני מקטינה אותו,
שזה יהיה בהתאם, אוקיי? ואם אני לא רוצה שיהיה לוגו עם רקע לבן, אני אראה לכם רגע למה. הנה, זה הלוגו שלי כרגע, אני רוצה שהוא יהיה עם רקע שקוף, אז אני פשוט לוחצת על הלוגו הזה, ולוחצת, כשהוא מסומן, אני לוחצת על ערוך תמונה. בערוך תמונה יש לי מסיר הרקע, זה רק כמובן למי שיש לו חשבון חינוך. לוחצת על מסיר הרקע, ואז יש לי רקע שקוף, וזה נראה הרבה יותר יפה. עכשיו, במידה ואין לכם חשבון חינוך, ואתם קצת לא מסתדרים עם זה, אז אין שום בעיה גם לשים לוגו עם רקע לבן, הכל בסדר. אז כאן יש לנו את הלוגו, יש לנו את הטקסט המדעי, תמונה, וכאן אני כותבת את השמות ושם בית הספר. סיימתי ואני מרוצה, אני רוצה להוריד את זה כ-PDF. רק לפני שאני מראה איך מורידים את זה כ-PDF, אני רוצה להראות לכם איך אנחנו יכולים לעבוד בשיתוף פעולה עם כמה תלמידים אחרים, או אפילו לשתף את המורה שעובדת איתנו, כדי שכל הזמן כל אחד יוכל לראות במחשב שלו את הפרויקט. אני לוחצת פה למעלה על פלוס, כרגע אני רואה את ראשי התיבות של השם שלי, כי רק אני עושה את זה. אם אני רוצה לשתף עוד אנשים, אני לוחצת על הפלוס פה למעלה, ואני מקלידה את האימייל שלהם. כל פעם שאני מקלידה את האימייל שלהם, זה בעצם שולח להם אימייל עם גישת עריכה, אני לוחצת על שליחה וגישת עריכה, ואז האנשים האלה יכולים לערוך יחד איתי במקביל את התמונה, את הפוסטר. ברגע שסיימתי, אני לוחצת על שתף, הורד, ובהורד, במקום PNG, חשוב מאוד, כי מי שלא שולח ב-PDF זה לא מתקבל, אנחנו בוחרים ב-PDF, אוקיי? אז אני שוב מראה, לוחצת שתף, הורד פה למטה, ופה באפשרויות, בסוג הקובץ, אני בוחרת PDF רגיל, והורד. עכשיו זה מוריד לי את התבנית שלי, שימו לב, זה כבר עם השם שלי, בגלל שבעצם אני שיניתי את הכותרת, והנה התבנית שלי פה ירדה על המחשב, אם אני עכשיו לוחצת עליה, אז אפשר לראות את התבנית, את הפוסטר שלי מוכן. עכשיו, שימו לב שהתמונה הזאת מאוד מגורענת, כי היא לא באיכות טובה, ולכן מאוד מאוד חשוב, כשאתם מצלמים תמונה, אל תשלחו אותה לעצמכם בוואטסאפ ותפתחו במחשב, תשלחו אותה לעצמכם באימייל, ותפתחו את המייל, תורידו את התמונה למחשב שלכם, ואז תעלו. ככה היא לא תהיה מגורענת במצב כזה, כי כמובן שזה לא יתקבל בתחרות תמונה באיכות כזאת, צריך איכות גבוהה.